ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, כאן באולפני ערוץ 20. התוכנית שלכם, הקול שלכם, הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, והתגובות שלנו גם כן כאן באולפן. הערב עם נועם סלע, ערב טוב. ערב טוב, ערב מעולה. מעולה, ואורלי רפפורט. גם ערב מעולה. עד שהסכמת לבוא. עד שהסכמתי לבוא, תקשיב, עד שעכשיו אני צריכה את הקבלת פנים בפני כל הצופים בבית. הגיע הזמן? אחרי שפעם אחת הייתי במקומך וזה, איפה בועז, איפה בועז, הנה בועז, ואני אנחנו במקביל. לא, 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 תתחילי עם זה עכשיו, אל תתחילי עם זה עכשיו, אוקיי. לא תשאלו איפה אורלי, איפה נועם, איפה זה. אבל איפה לפני הכל אני חייב לספר לכם משהו ככה. היום בבוקר, בוקר צהריים, אני חולף ליד מעון ראש הממשלה, לא הייתי אצל ראש הממשלה, הייתי באזור, פגישה. חולף ואני רואה את ההפגנה הרגילה הזאת של השמאל עם הקריים מיניסטר וכל ה... שחיתות, וטטה, וזה כבר כל כך הרבה זמן ההפגנה הזאת נמצאת שם, והשלטים שתלויים על הגדרות, והמדרכה, ומי שרוצה לעבור שם מתקשה, הוא צריך ללכת מצד שני, עובדים שם בכלל, אבל למי זה אכפת? לאף אחד זה לא אכפת. למה? כי אם זה היה ימין, היו ישר מסירים להם את השלטים, היו ישר כונסים אותם, כי זה ימין, ושמאל. עכשיו, זה לא בגלל שיש יותר ימין, ויש יותר כסף, ויותר אנשים, ואפשר לקבל יותר כנסות. הרי השמאל מפגין יותר. זה פשוט כי מפחדים מהם, חוששים מהם. מה הם יגידו? שאולי ראש הממשלה הזיז אותם, אולי מישהו אחר? אז צילמתי תמונה ושלחתי לאחד שהוא קינג, הוא לא דופק חשבון. הרי קינג, סגן ראש העיר ירושלים. אמרתי לו, הלו, אדוני, מה זה? היום הסרתם שלטים במקום אחר בקונסוליה האמריקאית, שלטים שתלו שם, פרייד, גאווה, כל הדברים האלה, ואת השלטים שאתם רואים על המסך. כלום, זה בסדר. למה? כי זה ראש הממשלה וזה בסדר, ולשמאל מותר, למה? אז הרי קינג אץ-רץ לו, בדק עם מחלקת הפיקוח, לא חוקי. לא חוקי מה שקורה שם כל כך הרבה זמן, הם יותר ותיקים ממנדלבליט אפילו, אתם לא מבינים. אני ככה קצת ציני. לא חוקי. ואז הגיעו פקחים, ואז כנסו אותם, והערב בשש וחצי כבר הסירו להם את השלטים, ואמרו להם כמו ילדים טובים, מחר בבוקר, אם לא תביאו אישור, לא תוכלו יותר. אם הם יביאו אישור, לא תוכלו אתם יותר בעירת ירושלים, כי אתם לא יכולים לאשר להם. יש חוקים. אלא אם כן, אתם משנים את חוקי העזר. אז גם אנחנו נתלה שלטים. אז אתם שם בשמאל, נגמרו החגיגות. אף אחד לא פרייר שלכם. זה כל כך מצחיק אותי לראות שלטים שהם כותבים קריים, והם מבצעים אותו. פשוט עזוי. הם כותבים קריים, אורלי, והם מבצעים. אגב, מה שצריך ללמוד מזה, שכל מי שנתקל בסיטואציה דומה... לדווח. לדווח, או... להעביר אלינו, לטפל. בדיוק, לטפל, פשוט לטפל. אבל חבל, ובאמת מפריע לי, נועם, שהעירייה עצמה יודעת, זה קרוב, זה לא רחוק. 10 דקות, כמה זמן זה? 8 דקות מהעירייה? הם לא יודעים מה קורה לדמעון ראש הממשלה, רואים את זה כל הזמן בטלוויזיה, הם רואים את הדברים האלה, מה, אתם לא יכולים לשלוח פקחים, הם צריכים אותנו? קודם כל, בדיוק שיכולים לשלוח פקחים, אבל טוב שיש אזרחים שמה שנקרא מחווה של רצון טוב ואזרחות טובה, מגלים אזרחות טובה והולכים ומדווחים על דברים כאלה. האנשים האלה הם באים במסווה של האנשים הכי מוסריים, הכי צדקניים, הכי צדיקים, הכי תיאורים, אבל... טוב, דיברנו על קינגים, והנה אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים איתנו על הקו. אריה, אלן. שלום, לילה טוב לך, בועז, ולכל המאזינים והצופים. אריה, אי אפשר להגיד מתחת לרדאר על משהו שמתקיים ים של זמן ותוך עבירה על החוק. לא עשו שום דבר. בוא, אני אגיד לך משהו שצריך לדעת כל אזרח. לך זה נראה ברור, אבל תראה, גם אני מודה, גם אני עברתי על פני המפגינים הללו, ולא חשבתי היום בבוקר. וככה גם קרה לי אתמול כשעברתי לפני השגרירות האמריקאית עם השלט שהם תלו, ולא טיפלתי בזה מיד כי יש לי עוד דברים בראש. אבל טוב שאתה מהיר לי, טוב ששלחת לי את ההודעות, ועובדה, כשאתם מהירים אותנו מתרדמתנו, בוא נגיד משנים את סדר העדיפויות שלנו, יש לי עוד כמה דברים על הראש, אני מתנדבות פה בעיר, בעירייה, אז אנחנו כן מטפלים, וזה מה שחשוב. וכמו שאמר, אני לא יודע מי זה, כי אני בטלפון, אני לא רואה את השיטת התוכנית. כן. אבל מה שנאמר פה זה כל כך נכון. הגיע הזמן לומר בצורה חדה וברורה. לשמאל אין שום פריבילגיה שאין לאחרים, ואף ציבור שמאלני או להטאבים לא בעלי זכויות יתר. וממש כפי שאסור לנו דברים, גם להם אסור. והוכחנו היום לפחות בשתי מקרים, ואם נצטרך נוכיח בעוד מקרים,
שהגיע הזמן לשנות את את הדיסקט פה, להחליף את הדיסקט בעיריית ירושלים ובכלל בכל המדינה, ולהעביר את המסר לכל אותם אנשים חשבו שהם מורמים מעל, אליטה נשגבת כזו או אחרת, שהם לא מורמים מעם, והם שווי זכויות ושווי חובות. ואני קורא לך בועז ולכל המאזינים והצופים, אתם נתקלים בדברים כאלו, אל תהססו, תתקשרו, תשלחו כן. הודעות, ואני מבטיח שאנחנו נמשיך לטפל ולהחזיר את הסדר ואת החוק לרחובות. אני חייב רק לומר, אריה, למי שאולי חושד פה באיזה קשרים או משהו, אתה לא מחסידי ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה תוקף אותו לא אחת מימין, אז זה לא בא משם, זה בא פשוט בגלל החוק. בוא, אז בוא נגיד לחסות, רק אתה ואני שומעים. אני לפני שבועיים שילמתי לעיריית ירושלים 14,000 שח כנס, תשאל אותי על מה, כי פעילים שלנו, פעילים של עשייה שלי בעיר, מעודף מוטיבציה, ובניגוד להנחיותיי, החליטו לתלות שלטים ברחבי ירושלים. אני, כשזה נודע לי, יצאתי בלילה והסרתי את כל השלטים שראיתי. באין צדק, יש לכך עדים. אבל לא את כל השלטים מצאתי. וקיבלתי כנף של 14,000 שקלים. ואני אומר לך, בועז, לא היה קשה לי, קשה היה לי לגייס את הכסף. אבל שילמתי את זה בראש מורם, כי חוק צריכים לקיים, ואם אתה עובר על החוק, תשלם את הכנף. אבל מאחר ואתה יודע שאנחנו מביאים את כל העם, כותבת לי כאן רויטל ציון, התקשרנו לעירייה, לא התייחסו אלינו. משקרים בעירייה, בעניין של השלטים. אז צריך גם לומר את האמת, ואני מאמין שהתקשרו לעירייה, רויטל ציון בוודאי אני מאמין, אבל לא התקשרו אליך אריה ולא אליי, אז מה הבעיה שידעו, אני לא ראש העיר, לא נבחר ציבור, אבל תפנו אלינו בעניינים האלה, אנחנו לא נוותר על אלה שאומרים קריים ומבצעים אותו בפועל בשטח. צריך לומר את האמת. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים בהתנדבות, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ערב טוב. ערב טוב. זה מזכיר לי, אפרופו השמאל, זה מזכיר לי, הצביעות הזאת היא חוזרת על עצמה. הרי אנחנו ראינו רק השבוע את חבר הכנסת עופר שלח, שלאורך שנים מדבר על חופש העיתונות, ועל חופש התקשורת, וריבוי הדעות, ואוי ואבוי, אם מישהו תוקף עיתונאי, חס וחלילה, ומתנהג, סליחה על הביטוי, כמו בהמה. באולפן, בשידור, ובסוף פועל שיגנזו את הרעיון שלו. אז מצד אחד לדרוש ניקיון כפיים ומוסריות, הם יודעים, אבל להפר הנחיות ולעבור על החוק, או לבזות עיתונאים בתפקידם, זה הם עושים בקלי קלות. אז אותם אלה שאומרים קראי ומושחת וזה, עברתם על החוק, החוק הוא לכולם. אני מקווה שמחר שתעבור שם גם השלטים האלה, לא יהיו גם מחר, כי אתה יודע, לפעמים צצים כמו פטריות אחרי הגשם. אני, במקום העירייה הרטרואקטיבית, הייתי הולך שנה אחורה, דופק להם על כל היום. גם כנס. אגב, אני חושבת שבזה הרגע המצאנו, לא המצאנו, קיימת כבר הרבה זמן סיסמת הבחירות הבאה של הימין, זה לא אותו דבר. זה הכותרת של כל דבר שקורה כאן במדינת ישראל, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. אז דיברנו על ראש הממשלה וגם רמי אהרון ששלח לנו סרטון. מדבר על ראש הממשלה, עוד לא מוכן, אז כבר יהיה מוכן. האגרה מוכנה אולי? מה מוכן? מה מוכן? טוב, אז הנה הסרטון עכשיו של רמי מוכן, הנה. ערב טוב לכם, בועז שלום. הרבה שמאלנים אומרים שאנחנו הימנים הולכים כמו עדר אחרי ביבי, ואני אומר להם, נכון, אתם צודקים, ביבי הוא רואה טוב, ואני אחריו, הוא מצוין, ולכם לשמאל אין רועה טוב, אז בגלל זה אתם הולכים להיבדון. תודה רבה, המשך טוב. ההבדל הוא פשוט, אני אסביר, ההבדל הוא פשוט. אני לא רוצה להתייחס בכלל לאותה אחת שאמרה את מה שאמרה למצביע נתניהו. בוא לא ניתן לזה במה, אבל ההבדל הוא פשוט. בימין יש נאמנות ויש לויאליות למנהיג, בעיקר אצלנו בתנועת הליכוד, שיש מנהיג שאנחנו רואים שהוא מוביל את מדינת ישראל בביטחה, מוביל את מדינת ישראל, רק עכשיו דווח על תקיפה בסוריה. מול כל האתגרים, גם הכלכליים, גם הקורונה, גם הביטחוניים, אז הולכים אחריו ונותנים לו גיבוי. בשמאל לעומת זאת, בועז, ספרנו את זה כמה פעמים פה באולפן, אבל לא נתחיל לספור את מנהיגי השמאל שהיו מברק ומופז וליבני ויחימוביץ' ועוד הרבה אחרים שאני, עכשיו זה היה גנץ, לפיד, אחרים, יבואו אחריו, אולי איזנקוט הבא, אני לא יודע מי יהיה הבא בתור. אבל לנו יש נאמנות ויש לנו לויאליות למנהיג שאנחנו מאמינים בצדקת דרכו. אנחנו מאמינים שבסך הכל הפעילות שעושה הוא טובות. לעומת השמאל ש... אופיר יצחקי אומר, ביבי הוא רואה טוב, הוא אומר ליוסי, מי זה היה? רמי אהרון. הוא כותב לו, יפה אמרת, ביבי רואה טוב. חבר'ה, אבל זה הרבה מעבר לזה, לימין באופן כללי יש אידיאולוגיה.
יש דרך, יש דברים שמאמינים בהם. כרגע האידיאולוגיה היחידה שמאחדת את השמאל, או כל מה שנמצא מרכז שמאלה, הדבר המאחד היחיד זה רק לא ביבי. אין שום דרך, אין שום צורה, ובגלל זה אין שום מנהיג שקם ויכול להנהיג איזושהי דרך. אפילו גנץ, ראינו בזמנו, אין מצע של כחול לבן. מה זה היה? הרי אופס אופס של סיסמאות שלא קשורות אחת לשנייה. אין שום דבר שמאחד חוץ מרק לא ביבי. וברגע שאין לך אידיאולוגיה ללכת אחריה, כולם מתפזרים, כולם הולכים לאיבוד. כל יום קם מישהו אחר ומנסה לתפוס את השלל. כל יום קם מישהו אחר ומנסה לתפוס את השלל. אנחנו נתפוס את ההפסקה הקצרה, ומיד מיד נשוב עם סרטון סופר מעניין. אני מכין אתכם, חברי הכנסת, בואו נראה מי ייקח את זה ויטפל בנושא. מיד. חזרנו, חברים יקרים, לסרטונים שלכם. יש נושא שהוא באמת חשוב. אני בעצמי נתקלתי בזה לא פעם. רצינו אפילו להעלות את בצלאל סמוטריץ' על הקו באיזה עניין אחר היום, והוא אמר שהוא בכביש הזה וללא קליטה, והוא לא יודע אם יהיה, והוא באמת ללא קליטה. אז תראו מה כותב, מה הסריט לנו, צילם לנו, גלעד, הצופה גלעד, הנה. ערב טוב, אנחנו כאן ברחבי תמר שבשומרון. אנחנו סובלים מבעיות קליטה קשות, באזורים נרחבים ביישוב ובתוך הבתים, אין קליטת סלולר, אין קליטת אינטרנט. זה מאוד מקשה עלינו על חיי היום-יום, וזה חלילה עלול להגיע לסיכון חיי אדם. זה דבר בסיסי שנדרש שכל בן אדם תהיה לו קליטה בבית, קליטה בחצר, וזה משהו שכרגע באיתמר מאוד מאוד קשה להשיג. אנחנו מבקשים ודורשים מנבחרי הציבור לעשות משהו בנושא. תודה רבה. אז גלעד צודק לחלוטין, אנחנו קיבלנו את הסרטון הזה היום אחר הצהריים, וככה אספתי קצת נתונים. פניתי ליוסי דגן לברר. אני בעצמי נתקלתי פעם בנסיעה של 10 דקות עמק מבוא דותן. 10 דקות, הטלפון נופל, אין כלום. כלום, מת, בום. יש פיגוע, קפוץ. אין לי מי לדבר. תראו רשימה קטנה, לא הספקנו הכל, של איזה מקומות אין קליטה. אין סלולר, לא אינטרנט, לא כלום, אין טלפון, מת. פשוט מת. למה? כי חברות הסלולר שמות קצוץ. זו ישראל לא הראשונה, השנייה, השלישית, זה בכלל לא קיים מבחינתם. נחל קנה רוב הכביש, נחל שילה בין פדואל לבית אריאל, מכיוון מגדלים לתפוח, מתפוח לחווארה, אזור שחוטפים בו אבנים כל הזמן. מעבר תהנים, אבני חפץ עיניו לכיוון שווה שומרון, שם הרב חי, כן. שם נרצח באזור הזה. כביש גלעד מצומת קדומים, חוות גלעד לכיוון יצהר, מבוד אותן לכיוון חרמש מצפון מערב השומרון, מחריש קציר לצפון השומרון ועוד ועוד. אין, לא גרים שם, אין כלום, לא שייך לארץ ישראל. פרטנר, סלקום, פלאפון, כל החברות מסביב והחברות שקשורות אליהן, אין, לא קיים, לא מעניין שחיים שם יהודים. לא מעניין אותם. למה? כובע. הם מקוננים ושום דבר. הבעיה היא אתה מכיר את האזורים האלה. הבעיה היא שאין פרטנר, והרשימה שלך היא רק ממועצה אזורית שומרון. שלא לדבר על הדרך מוודי חרמיה לכיוון נווה צוף, מנווה צוף לכיוון דולב, לקראת חיזמה יש לך בעיית קליטה. יש עוד הרבה מקומות שאני אישית מכיר מועצה אזורית מטה בנימין, גם מועצה אזורית דרום הר חברון, שלא לדבר כל האזור של יתיר, והאזור שם הדרומי יותר, סנסנה וכו', יש המון המון בעיות קליטה, וזה בסוף מתחבר לנקודה אחת שהיא קשורה. ולאיזה נקודה זה מתחבר? לריבונות. למה אני אומר הריבונות? תגיד, מה הקשר ריבונות? זה אפשר מחר. כל הנושא הזה של הריבונות והחלת החוק הישראלי, ברגע שיש חוק ישראלי ואופרה, יהודה ושומרון, כל אריאל, אמנואל, אלקנה, נחשבים כמו תל אביב, רעננה, חיפה, לחברות הסלולר יהיה הרבה הרבה יותר קשה. היום בשביל להציב אנטנה בועז, צריך ללכת לקבל אישור מאלוף הפיקוד, צריך למצוא קרקעות מדינה. האירוע הזה יכול להשתנות מקצה לקצה, ולא מדובר פה... צריך ממשלת ימין, על מה אתה מדבר? ממשלת ימין יהיה הכל. נכון, לא מדובר... זה מה שצריך. לא מדובר פה על טלפון... כל דבר צריך זה וצריך רגע, זה. רגע, לא מדובר פה על טלפון הקניות ברמי לוי, מדובר פה על הצלת חיים, כמו שאמרת. תקשיבו, זה הרבה הרבה יותר מורכב מזה. בסופו של דבר, אנחנו מדברים כאן על היצע ועל ביקוש. מאוד מאוד פשוט. זה כן מתקשר לריבונות, בגלל שכל עוד אין ריבונות, עזוב מעשית או רק לכאורה ריבונות, אנשים, פחות אנשים הולכים להתיישב באזורים האלה, כל עוד הם מסוכנים, אין שם באמת ביטחון כמו שצריך. אין מספיק אנשים שחיים שם בשביל להצדיק
את המאמץ הזה של חברות הסלולר. 450 אלף יהודים, מי שלא יודע, יש בשומרון. בסדר גמור, אבל הם מפוזרים. 450 אלף, בקירת השלי הגדולה, שיש ים באנטנות, והכל קולטים פול. אז אתה יודע, 70 אלף. הנה, יש לי רעיון בשבילם. תתאגדו כולם ביחד, תלכו לחברה אחת, תגידו להם, חבר'ה, יש לכם 450 מנויים כאן, אנחנו רוצים לשלם, תפרסו לנו כמו צריך. לא, הם חייבים לשים כולם, כולם חייבים לשים. ורגע, רגע, רגע. חייבים זה דבר אחד. הנה חבר הכנסת ניר ברקת ש מקבל את האייטם הזה וכותב שהוא מתכוון לטפל בזה, לשלוח מכתב מיידית לחברות הסלולר. הנה, חבר הכנסת ניר ברקת, אביה, תנסי להעלות את ניר ברקת. איזה יופי. חבר הכנסת שככה צופים ורואים את הציבור מה שהוא כותב ולוקחים טפל על זה על עצמם. 450 אלף יהודים יש שם. זה לא כמו בוועדת המדרוג שהם לא יודעים מה הולך שם ואין מכשירים. שאלתי את המנכ״ל שם, כמה מכשירים יש לכם שם? גם לא ידע להגיד לי. שאלתי אותו, כמה יהודים חיים שם? לא יודע. שאלתי אותו, כמה יהודים יש בירושלים? גם הוא לא יודע. בוא, אז גם אם היו שם 200, כמה תושבים, לא יהודים. גם אם היו שם 200 אנשים שחיים. מדובר בהצלת חיים, כי כשיש פיגוע, אתה לא שואל אם האנטנה הגיעה או פרטנר כן או סלקום לא. זה פיגוע שצריך לדווח עליו. שלא תחשוב לרגע בגלל מה שאמרתי שאני לא מסכימה איתכם, אני מסכימה עם שניכם. חד משמעית, זו הריבונות. זו הריבונות, לא כל הסיפורים, זו. אם אתה לא עושה את זה, אתה לא ריבון. אבל ששואלים למה ריבונות, אז אני מסביר. רק החלת החוק תקל בצורה מאוד מאוד משמעותית של החברות להגיע, לחייב את החברות להגיע. היום שאני מתקשר, שחברים שלי, ההורים שלי מאופרה, מתקשרים לחברות של ריהוט, והם אומרים לה, לא, אנחנו לא חוצים את הקו הירוק, אתה מכיר הרי את הסיפורים האלה. הם לא יכולים חוקית לעשות את זה אם יש חוק ישראלי באופרה, בשילה, בבטל, בכל מקום אגב, אחר. אגב, זה גם בנגב. אתם לא צריכים ללכת רק להחלת ריבונות, זה גם בנגב יש אזורים שלמים. ברור, ברור, אבל אני מדבר על מקום שיש שם מין אינטרס כזה. חברות שלא מובילות ריהוט לשם, אנחנו לאט לאט נתחיל לחשוף כאן שמות של כולם. כל מי שיפגע בתושבים היהודים שגרים ביהודה ושומרון, אנחנו נפגע בו. נכון. נקודה, אחד שיעשו מה שהם רוצים, שיקפצו. מה אם ניר ברקת, תנסו להשיג אותו כי הוא זמין, מסתמס איתי. תנסו להזמין אותו, לוי כותבת, יפה מאוד שבתוכנית הזאת מזיזים דברים, אתם מזיזים דברים. זה עלה מאצלכם הרעיון הזה, ואנחנו מריצים את זה הלאה, פשוט מחברים אתכם. זו המטרה של התוכנית, זו המטרה של ערוץ 20, כל העם. מחברים אתכם לנבחרי הציבור. מה לעשות, אמרנו לכם, אקווריום, נמצאים באקווריום, צריך פעמים שחרר, אתה נותן להם אוכל, לא אוכלים. אתה צריך עם הרשת לתפוס, להגיד להם, הנה, אתם רואים מה הציבור אומר? יאללה, תתחילו לטפל, הם מטפלים, הם עושים, כשבאמת מביאים להם את הדברים, וגם הרי קינג הוא נבחר ציבור, אגב, והיום פנינו, ותוך 5 דקות הוא טיפל בהפגנה הזאת הבלתי חוקית של השמאל, ליד ראש הממשלה בלתי חוקי. התפקיד של תקשורת, וזה בין היתר מה שעושים פה, זה לשים זרקור על המקומות שלפעמים נסתרים מן העין. מה שאתה רואה כל יום את אותה קריים מיניסטר שאתה עובר מולם, וזה לא פתאום תפס לך את העין, ואמרת, וואלה, הם עוברים על החוק, ובאמת הם עוברים על החוק. וכשעולה פה תושב איתמר, שאומר, אני נוסע הביתה, ואני לא מסוגל לדבר עם אשתי, או אשתי לא מסוגל לדבר איתי, כי אין קליטה, זו בעיה קיומית, זו בעיה של חיים, של יום-יום. אז לצערי, אתה התוכנית היחידה גם שמטפלת, או הערוץ היחיד שמטפל בנושאים האלה. כן, מה קורה? מה קורה שם עם ניר ברקת? מה לעשות, נעשה את זה ככה. ניר יקר, אנחנו מחפשים אותך, תענה לטלפון. בוואטסאפ הוא זמין, חברים. יאללה, קדימה, קדימה, קדימה. אז אנחנו צריכים כבר לרוץ. הם צריכים, זכאים לקבל בדיוק מה שאני מקבל אצלי בבית, בדיוק מה שאתה מקבל אצלך בבית, ומה שאורלי מקבלת. פשוט לא יאמן, סביב קצוץ. אני גר ליד תל אביב, אני אזור מאוחר. אגב, אותו דבר, כמו שאתמול חברת הכנסת שרן השכל הרימה פה את הכפפה, ולקחה על עצמה לטפל בכל הנושא של מלונות ובתי חולים, כל המקומות שאין שם את ערוץ 20 בתוך החבילה, חייב להיות אגב, רשות שנייה, חייב להיות. כל המקומות האלה אנחנו, שם, נתחיל להביא עוד מעט שמות. בתי המלונות, נספר לציבור, נמליץ לאיפה לא לבוא. פשוט אני ממליץ למי שאוהב ערוץ 20 ורוצה להגיע לאיזה מקום. לא לבוא, אני אמליץ לא להגיע למקומות שאתם שם מעלימים אותנו. לא יעזור, המלחמה הזאת תימשך. המלחמה על רצון העם. העם הוא הקובע, לא אתם, העם. ששלח את נבחרי הציבור, ששלח אותם לעשות סדר, ומי שככה פוזל הצדדים, אנחנו לא נוותר, חברים, לא נוותר על הדברים האלה, כן, לא? מחכה ומייחל היום שיוכלו לפעול חוקית נגד אותם חברות שמחרימים את הציבור הישראלי. והיום הזה יגיע, כנראה שיהיה חוק ישראלי בכל אזורי יהודה ושומרון, שחברה שלא רוצה לספק שירותים, או שהיא מספקת ועושה אפליה בין ציבור א' לציבור ב', כמו שהיום יש בגץ על האפליה, הם עושים במגדרים, לוקחים בריכות בבני ברק ומחייבים אותם לעשות שעות מעורבות,
שבג"ץ גם יתערב ויגיד למה תושבי בית אל מופלים לעומת תושבי רעננה. כולם צריכים להיות שווים, ויש חוק אחד לכולם, ולא יכול להיות שגם חברה מסחרית, בטח אבל אני לא מדבר על חברות ציבוריות, חייבות לתת שירות גם בבית אל, גם באופרה, גם בשילה, ובכל אזור ביהודה ושומרון. והגיע הזמן שהדבר הזה יהיה מעוגן בחקיקה, ולכן כשאנשים אומרים, מה אני צריך ריבונות? בשביל זה צריך ריבונות. שיהיה חוק ישראלי לכולם. אנשים שנולדו כבר דור שלישי בהתיישבות ולא מסוגלים לדבר עם סבא וסבתא שלהם. ואני לא מדבר על מקרי קיצון יותר גדולים. וזה דבר שאנשים צריכים לחלחל ולהבין. הריבונות תשנה את כל התפיסה על האזור, ולא רק יצטרכו את בועז גולן שיעשה קמפיין נגד חברות שלא רוצות לבוא ליהודה ושומרון. יהיה חוק. ומי שלא ייתן שירות, יענש, ייכנס או ייכנס לכלא. זה הכל. זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים חוק אחד לכולם. טוב, מה שאנחנו רוצים זה לפני הכל, שבלי קשר להתנהלות ולחוק שמגיע לכולם, אלה שמדברים על שוויון זכויות, לא ראיתי אף ארגון שמאל שפונה, שלא נותנים לתושבים ככה או אחרת. לא מעניין אותם. שמה, זה מעבר לזה, התקשורת של היום, כמו שאנחנו רואים אותה, היא בעצמה זאת שגורמת להפליה חלק הזאת. מהתקשורת. חלק מהתקשורת. חלק מהתקשורת. תאמיני לי, כשצופים בנו יותר מהימין, ניר ברקת איתנו? חבר הכנסת ניר ברקת? שלום, ערב טוב. חשבתי שגם אצלך כבר אין קליטה, אולי גם אותך הורידו, אתה יודע, כבר לא ידעתי. אבל תשמע, אני קודם כל מודה לך על זה שאתה מיירת להגיב לגלעד, שזעם כן. כאן בתור תושב שאין להם לא קליטת סלולר, לא טלפון, בהמון מקומות, מנינו כאן את המקומות, וכתבת לי שאתה הולך לטפל בעניין הזה, לפנות לחברות הסלולר. קודם כל, האפליה הזאת בכלל לא מובנת גם נראה, האפליה הזאת. 450 אלף יהודים חיים ביהודה ושומרון, לא מתייחסים. תראה, קודם כל, הוא צודק, ויש פה עניין שצריך לטפל בו, זה גם עניין בטיחותי, וגם עניין שירותי. והמפתח אגב, זה לבנות את יהודה ושומרון ולהשיג לכל הסלולרים, לכל המשקיעים, שאנחנו הולכים לצמוח לשני מיליון נפש ביהודה ושומרון. אני לשמחתי הרבה, עבדתי עם החברים בהתיישבות לבנות תוכנית איך לצמוח לשני מיליון נפש. ומי שישקיע היום ויטפל בפערים בתחום הסלולרי, ירוויח בענק, כי במהלך עשרות השנים הבאות, יתווספו לו יותר ויותר מנויים וירוויח יותר כסף. ובכל מקרה זה חובה לטפל בכך שיהיה שירות טוב, ושחלילה אם יהיה חירום וביטחון, שאנשים יוכלו להיות בכל מקום ביהודה ושומרון בקליטה. אז אני מבין, ניר, שאתה מתכוון מחר לפנות לחברות הסלולר בעניין הזה. אכן, ואני אשמח גם שאנחנו ככה, יחד איתך נעקוב אחר ההתפתחות בנושא, כי אנחנו חייבים באמת לדאוג שמה שאני מקבל אצלי בקריית אתא, ואתה מקבל אצלך בירושלים, תושב יקבל באריאל או במבוא דותן, או בכל מקום אחר בארץ. כל הכבוד לך. ולערוץ 20, כל הכבוד שאתם יוזמים ומאפשרים לאנשים להציף אתגרים שכאלה, ואנחנו נעזור ככל שנוכל, בעזרת השם, שנצליח. חבר הכנסת ניר ברקת, מאוד מודה לך, אנחנו נעמוד בקשר בעניין הזה. תודה רבה וכל טוב. אנחנו נצא להפסקה קלה. בינתיים נעשה עוד קצת טלפונים, נראה אם יש קליטה לשומרון. ננסה להשיג משם אנשים, חברות הסלולר. מה קורה, סלולר? מה? מה העניין איתכם? למה? למה האפליה הזאת? עולה לכם כמה גרושים, אז נדפוק את השומרון. מי הם בכלל? מי אתם בכלל? אולי נתחיל לדפוק אתכם חזרה. ככה זה עובד. טפלו בזה עכשיו יחד עם חבר הכנסת, אנחנו נטפל בזה עד הסוף. עד שתושבי השומרון יקבלו בדיוק מה שאני מקבל. לא שאנחנו מקבלים הכי טוב בעולם, אבל אנחנו לא מתלוננים. גם הם לא צריכים להתלונן. הפסקה קלה. אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, כותב לנו כאן, מי כותב לנו כאן? אין שם, אין שם, אין שם, אבל מי שגר באדם, ליד גבע בנימין, צמוד לפסגת זאב, הוא כותב גם אצלנו בעיות קליטה לא מעטות. אמרתי, ליד חיזמה. ובא בזמן ההפסקה, חבר הכנסת ניר ברקת מוסיף ואומר לי שהוא פונה בעניין הזה גם לשר התקשורת, שכולם יזוזו ביחד. שר התקשורת מצהיר שהוא ימין, אז בוא נראה. כן, בוא נראה. אתה יודע מה? אני חותם לך שהוא יטפל בזה. יאללה, אלוואי. חותם לך שהוא יטפל. הוא טיפל לו מזמן משהו, אנדל בנושא השומרון, אני לא זוכר מה זה היה. אגב, אבל זה צריך להגיד תודה בין היתר על זה שהוא לא שר אלא חבר כנסת, ויש לו זמן לטפל בדברים, כי הוא באמת בן אדם שמזיז דברים. אז כל הכבוד לניר ברקת. כן, ברקת היה צריך להיות שר אוצר. היה צריך ומצייר מאוד שהוא לא. נכון, אבל... הוא עוד יהיה. נכון, אבל אם לא, אז נגיד תודה לפחות על זה שיש לנו אותו בתור חבר כנסת, בא עם מוטיבציה להזיז דברים, עם כוח, עם אנרגיה. לכל מי שמשתף איתנו כאן פעולה,
שרים וחברי כנסת, אני חושב שהיו לנו כאן איזה חמישה בימים האחרונים שלקחו דברים על עצמם, אבל עם כל זה שאנחנו מפרגנים לכם, אתם סך הכל עושים את העבודה שלכם, כן? בואו נשים את הדברים פרופורציה. ועוד דבר, עם כל הפרגון, אני גם מבטיח לכם שאני אעקוב, ומי שלא מטפל, אחר כך, אחרי ההבטחות, היה פה את הפטיש של הפטריוטים קודם, אנחנו נותנים בראש. טוב, אבל הם מטפלים, הם מטפלים. באמת, ראיתי כמה דברים שעושים. אגב, חוק החסינות כאן, שבזכות השידור באולפן הפתוח שלקחה על עצמה מאי גולן, יחד עם עורך דין אייל פלטק, חוק החסינות הזה העבירה אותו לייעוץ משפטי, שם כמה דברים קטנים לשנות והולכים להגיש אותו. אז הדברים האלה גם זזים, זה למען חיילי צה"ל. באמת, מאי גולן, תודה רבה. עורך דין צור פלק, יועמ"ש, אני לא אוהב להגיד. יועץ משפטי כזה, יועמ"ש זה מזכיר לי מנדלבליט, אני לא יכול לשמוע יועמ"ש ומנדלבליט, מאז שאני שומע יועמ"ש אני חוטף עצבים. אז יועץ משפטי ככה, נגיד את זה בעדינות, של ארגון עד כאן, הארגון הנפלא הזה שעושה עבודה. ערב טוב, מה נשמע? מצוין, מצוין, באמת מצוין. אנחנו, אתה יודע, גם כשמתלוננים, אנחנו בסך הכל נמצאים במדינה נפלאה, טוב לנו, צריך להגיד את האמת, יש לנו פה עוד. אין ספק. באמת, מתקדמים ועושים דברים, אבל אתם חשפתם את ההתכתבויות הפנימיות של לוחמים לשלום. כן, שמות היפים האלה שלהם, לוחמים לשלום. ארגון לוחמים לשלום, ארגון ישראלי-פלסטיני, בוגרי מערכת הביטחון הישראלית ובוגרי מערכת הביטחון הפלסטינית, מחבלים מורשעים שישבו בכלא, מטעני חבלה וכולי, הם מי שמארגנים את הטקס הזיכרון האלטרנטיבי כל שנה ביום הזיכרון, בין השאר, אבל זה המוכרות הציבורית שלהם בעיקר. אנחנו נכנסנו לתוך הקבוצות הפנימיות שלהם וגילינו שם שארגון שמתיימר להיות ארגון שלום ופעילות וניסיון אחווה בין העמים, בעצם בצורה חד משמעית חותר נגד מדינת ישראל, תומך בסרבנות ופועל בעיקר במכינות, זה רוב העבודה שלו ביום יום, זה במכינות הקדם צבאיות. שהוא תומך בסרבנות, הוא עושה את זה מאחורי הקלעים, מתוך ההתכתבויות הפנימיות רואים שמעבירים מכתבי סרבנות, מבקשים לתמוך, מבקשים להביא אוהדים, אבל מבקשים לא לעשות את זה בכובע של לוחמים לשלום, כדי שהם יוכלו להמשיך ולהיכנס למכינות הקדם צבאיות. הם עלו לכותרות בשבועות האחרונים כי הם הגישו מכתב התראה ל-120 חברי כנסת, בהתראה שבמידה והם יתמכו בסיפוח, אז יגישו נגדם תלונות לבית הדין. לא רגיד סיפוח, בהחלת החוק. איזה חברי כנסת פחדנים, מה קובעים התראה, ישר צריכים להוציא אותם מהחוק, מי אתם בכלל? בהחלת הריבונות. פחדנים, פחדנים. הם פנו בשבוע שעבר לשר החוץ של ממשלת גרמניה, בבקשה להטיל סנקציות על מדינת ישראל, זה שהיא רוצה להכיל ריבונות. אז זה ארגון BDS. רגע, אז בוא תגיד לנו רגע, מי מממן אותם? כמובן שהשמות כנראה מובלים לנו אליהם. כמה אנשים, אנשי מפתח שחברים בארגון לוחמים לשלום, שנכיר אותם כולנו? יש ככה, ארגון לוחמים לשלום באמת מתחלק לשתיים, הארגון עם הפעילים הפלסטינים והפעילים הישראלים. מי שהיה עד לפני כמה חודשים ראש הפעילים הפלסטינים נקרא ראאד אל-אדר. ראאד אל-אדר הוא סגן אלוף הביטחון המסכל הפלסטיני. מי שלא יודע מה זה ביטחון מסכל פלסטיני, זה מקביל השב"כ הישראלי. מי שמענים את מוכרי הקרקעות ליהודים, ומי שמענים את מי שנחשד ביחסים טובים עם ישראל, הוא ראש ארגון לוחמים לשלום הפלסטיני. לא רק זה, הוא מהאנשים שבתקופת חומת מגן, בתקופת האינטיפאדה השנייה, השתמשו בנשקים שהיה להם בשביל לרצוח ישראלי. הוא עצמו ישב בכלא על הנחת מטען חבלה נגד חיילי צה"ל. זה הכוח המסכל, המוחברת, כוח 17. בואו נתקדם, מה חשפתם? מה בהתכתבויות שלהם? מה רואים? בהתכתבויות שלהם אנחנו רואים בצורה חד משמעית שהם באים ואומרים, אנחנו כביכול ארגון שהוא לשלום, שחותר לשלום, אבל הם מגיעים לרחוב הפלסטיני, ורחוב הפלסטיני בהתחלה לא אוהבים אותם. כי אומרים, אתם ארגון נורמליזציה, אתם רוצים לגרום לשלום. הם במשך כמה שנים עשו תהליך מאוד ארוך, הגיעו לאבו מאזן, הגיעו לראש השב"כ הפלסטיני, ישבו איתם ואמרו, תעזרו לנו. תעזרו לנו, אנחנו לא ארגון נורמליזציה, אנחנו לא רוצים פה שתי מדינות, אנחנו רוצים שיהיה טוב לכם. בואו תעזרו לנו שהציבור הערבי יסכים לקבל אותנו. תעזרו לנו במימון, בהתכתבויות. בהתכתבויות יש א' קריאה לסרבנות ותמיכה, ובאים ואומרים, הבן של הפעיל המרכזי הוא עכשיו בכלא כי הוא מסרב להתגייס, אנחנו מגיעים להפגנות, אבל תחת ארגונים אחרים, כי זה לא ארגונים שלנו. אנחנו הולכים לפעול בשיטה נגד השופטים ומכתבי הפחדה נגד שופטי מדינת ישראל. אפרופו כל המכתבי איומים שהיה למיניהם, הם רצו לעשות מכתבי איום לשופטים מדינת ישראל, להגיד, אנחנו הולכים על הראש שלכם בהאג. מי שיחיל את הדין הישראלי ביוש, או מי ש... השופטים שלנו פה יכולים להיות מככב באג, מה זאת אומרת? זה מה שהם... מתאימים להם. היה התוכנית שלהם. זה רק מראה כמה הם קיצוניים.
זה מראה כמה הם קיצוניים. שוב אני אומר, הפנייה שלהם לגרמניה, וכל ההתעסקות שלהם זה, יש פנים מסוימות שהם כלפי הציבור, שזה ארגונים כאלה של אנחנו לוחמים לשעבר, אנחנו נכנסים למכינות, אנחנו מדברים עם חניכים, וכמו שאומרים שתיקה, בדיוק. המטרה היא בעצם צריך לחשוף אותם. צריך לחשוף אותם, ושכולם יכירו וידעו ישר לעשות את זה. פחות בקטע של שוברים שתיקה, בעיניי זה פשוט אוסף של אנשים שמפיצים שקרים על צהל בעולם. מבחינת הם נכנסים לכל מיני מקומות, כמו שאמרת, מכינות. לוחמים לשעבר, לוחמים לשעבר, ולוחמים לשלום, והטקס האלטרנטיבי, אנחנו רוצים את הכאב של כולם. בשורה התחתונה, הכאב של כולם לא מעניין אותם. יש התכתבות פנימית שם אחרי פיגוע שהיה, של, אם אני לא טועה, ויתר בורובסקי שנרצח ליד אריאל, ושואל שם מישהו מהפעילים, שכנראה הוא באמת איזשהו פעיל שלום, הוא בא ואומר, חבר'ה, איך לא הוצאנו דעת גינוי על הרצח? יש פה ילדה בת שבע, שאבא שלה לא חזר הביתה. אז אומרים לו, שכם, אנחנו מעדיפים להוציא עוד, אנחנו יותר מרחמים על הילדה בת שבע של המחבל שהוא לא יחזור הביתה, כי חיסלו אותו משהו הילדה בת שבע שאבא שלו חזר הביתה כיהודי. אני צריך להגיד את האמת על הארגון הזה. אלו לא לוחמים למען השלום, אלא לוחמים למען הטרור. כי צריך להיות מאוד ברורים בהגדרה ולהסתכל לאנשים האלה בעיניים, אם אני אצא לפגוש מי מהם שמנסה כאילו לקדם את השלום. בן אדם שהופך את האויב, את הטרוריסט, לשותף שלו, וכשהוא מדבר על הכוח המסכל של ערפאת, כן, שהקים ערפאת, שרצח עשרות יהודים, ושבן אדם שישב בכל והוא בראש המוחברת, ראש הביטחון המסכל של הפלסטינים, והם עושים איתו שיתוף פעולה, זה מבחינתי בן אדם שחבר לאויב. אבל בוא ניקח, זה מבחינתי בן אדם. תשמעו, אנחנו מדברים על זה ומדברים, ואתם חושפים ארגונים אחד אחרי השני, וטיוש, וכל הסיפור, מה אנחנו זוכרים. אחרי שחשפנו, הגענו למשטרה עם זה. אבל רגע, רגע, לפני זה, באמת חשוב לי לשים את הדברים על השולחן, כי אנחנו כאן מחפשים את הפתרונות. אתה יודע, להתלונן, אנחנו יכולים להתלונן עד מחר. אני מסתכל, אורלי, על העניין הזה שהם חושפים כאן, וחשפו אז את הליצן הזה עם המחירת קרקעות. את עזרנאווי. כן, וכל הדבר, אבל... סליחו לי הדגים שיושבים שם, לא עושים כלום, לא מוצאים את הארגונים האלה מחוץ לחוק. אני לא מוצאים. אני לא יש ארגון אחד פה שפועל בארץ, שבגרמניה הוא יצא מחוץ לחוק. אבל פה הוא ממשיך, חשפנו אותו לא מזמן, משהו פה במזרח ירושלים. אבל לצערי בארץ אנחנו באמת... סליחה על המילה, אימפוטנטים לגמרי בכל הנוגע לארגוני השמאל האלה, ובאמת לא עושים כלום. ולכן הפתרון והדבר היחיד שאנחנו כתקשורת יכולים לעשות, זה להעלות את זה למודעות, ובאמת שכל בן אדם שומע את השם לוחמים לשלום, ישר קשר לעצמו שנאת ישראל, ישר קשר לעצמו טרור, זה האסוציאציות שצריכות לעלות לאנשים בראש. זאת אומרת, וזאת המלחמה הראשונה שיש לנו לעשות, אנחנו שוב כתקשורת, כאזרחים, כל אחד צריך לזכור את זה ולהעביר את המסר הזה הלאה, ובסופו של דבר נקווה שגם נצליח להגיע למקבלי ההחלטות. כן, וזה באמת עבודה שאתם עושים, אתה רוצה, פתרונות, אני אגיד לך גם מה הפתרונות. אם אתה מחר תגיע לאיזשהו קשר עם מישהו מהשבק הירדני, או מישהו מהשבק המצרי, או אפילו יותר מזה, עם סוכן CIA אמריקאי, שזו מדינה ידידותית לכל דבר ועניין, אתה נפגש איתו באיזשהו משהו שהוא צריך ממך, שברור שזה לא בגלל שאתה בן דוד שלו או חבר שלו, אתה עובר על חוק מגע עם סוכן זר, חוק של 15 שנות מאסר, חוק ריגול, בלי בוקר טוב. בלי בוקר טוב, בלי נעליים. זה אחד החוקים החמורים בספר החוקים של מדינת ישראל, מתייחסים אליו מאוד ברצינות. אותו דבר אם תיפגש במישהו במנגנונים של חמאס או של הג'יהאד האיסלאמי. רגע, מה המצב היום בארץ? המצב היום הוא דבר כזה. אז חוק סוכן זר אומר דבר כזה. חוק סוכן זר מתייחס לארגון מחבלים או למדינת, או למדינה. לא מדינת אוהב, וכל מדינה. הרשות הפלסטינית לא מוגדרת בישראל לא כמדינה, ולא כארגון טרור. מי אז הסכמי אוסלו? רק אש"ף. גם אש"ף שונה באיזושהי צורה, החמאס מוגן כארגון טרור, ופה בעצם שאתה עובד בשיתוף פעולה עם השב"כ הפלסטיני, יש לנו מסמכים פנימיים שחתומים על ידי אלוף משנה בשב"כ הפלסטיני, אומר, אני רוצה שתעזרו לגברת נטע אלהרר, שהיא נטע ליחזן, שהיא הייתה אחת מהמנהלות של הארגון בישראל, ואומר, היא עובדת איתנו בקשר רציף, יש הפגנה מול גדר ההפרדה שהיא מארגנת, תעזרו לה, תביאו אוטובוסים, תביאו כספים, היא עובדת איתנו בשיתוף פעולה. זה עבירה על החוק. זה עבירה על החוק לפי איזשהו סעיף מוקרץ בחוק הסכמי אוסלו, חוק משנת 94, יש איזשהו סעיף של גיוס והתגייסות למנגנוני הביטחון הפלסטינים, זה חוק חסר שיניים, זה חוק של 5 שנות מאסר, זה חוק שהרבה יותר קשה להוכיח אותו. אנחנו פנינו בשבועות האחרונים לחבר הכנסת מתן כהנה בעניין הזה שישבו את החוק של מגע עם סוכן זר והכילו אותו גם על הרשות הפלסטינית. אבל בוא, אז יש לי הצעה אולי יותר כן. שתקצר את הדרך, מכיוון שאנחנו רוצים באמת להניע לפעולה, כמו שאתה אומר. אם הדברים אכן נכונים, והייתה פנייה לשר החוץ של גרמניה במטרה לפגוע או
לגרום לו להחרים את מדינת ישראל או להפעיל סנקציות על מדינת ישראל, זה לפי דעתי נופל על העניין של חוק החרם, וחוק החרם מדבר שארגון שפועל להחרים את מדינת ישראל יכול להיפגע ויכולים להפעיל נגדו סנקציות כלכליות. זה בתקופה שעבדתי עם השר לנושאים אסטרטגיים גלעד ארדן. שווה לבדוק, אולי אם אחד מהחברי כנסת שומע אותנו, אם הדברים האלה של קריאה לחרם אקטיבי או פנייה, אם זה מכתב או פנייה בעל פה, נופלת בתוך הדבר של החוק, וכדאי לנסות לחוקק, להפעיל את החקיקה הזאת נגד אותו ארגון. כי אם החברי כנסת שיושבים במשכן לא יפעלו נגדם, הם בינתיים פשוט פועלים נגדנו. הם גם ממשיכים. אתמול הם שלחו, אני רק אגיד, אתמול הם שלחו מכתב לחברי מועצת הביטחון של האום, בבקשה להטיל סנקציות אישיות על ראש הממשלה בנימין נתניהו, שר הביטחון בני גנץ, שר החוץ גבי אשכנזי, עם הסיפוח ויהודה ושומרון יצא לפועל, לדברי הארגון. מדובר בפעולה עוינת שמפירה את מגילת האומות המאוחדות, ולכן מוגדרת כפשע מלחמה. טוב, גם בזה אנחנו נדבר, ונטפל ונעסוק. צור פעל. מילת סיום, אתם אומרים חקיקה, ואני מגחכת. כל מה שנוגע לחקיקה, לצערי הרב, היום אני מגחכת. אכיפת החוק נגד ארגונים כאלו, לא קיים אצלנו. בצער רב. טוב. צור פלק, תודה רבה לך. תודה רבה. ראיתם רגע קפץ על המסך כי ביקשתי להכין מה שהבטחתי אתמול. תראו מה שאתם, רבים מעם ישראל לא יודעים, לא יודעים. זה צילום של חלק מאגרת הרכב הפרטי שלכם בבית. שנת 2020. כל מי שיש לו רכב, אחד, מי שיש לו שניים, הסכום כפול, שלושה, אתם יודעים, לפי זה, יש לכם רכב פרטי, תסתכלו על המסך, תקפיצו את זה עוד פעם, אני פחות חשוב עכשיו. שימו את זה על המסך. 156 שקלים לוקחים לכם, הם עוברים ממשרד התחבורה ישר לתאגיד השידור הציבורי. ישר לכתבים שחלק אני אפילו לא שמעתי להם בחיים, אני מעסיק אותם, אנחנו משלמים את המשכורת, והם מקבלים מאיתנו וצוחקים עלינו. 800 מיליון, מינימום, 800 מיליון שקל בשנה הראשונה הייתה, משהו כמו מיליארד, יחד עם האירופי ביזיון הזה וכל הדברים מסביב. ואתם משלמים בבית, שימו עוד פעם על המסך, שלא יגידו, הנה, זה ממשרד התחבורה לקחנו. זה ממשרד התחבורה. אתם רואים? למעלה, gov.il, רשמי, ממשרד התחבורה, מתוך האגרה של רכב פרטי, מי שיש לו רכב פרטי, מי שיש לו שלושה, 156 שקלים כפול, שלוש, חברה קטנה, 10 רכבים, 1560. בועז, הכסף הזה מיסים זה לא עובר פופולרי. לתאגיד בלי לשאול אתכם בכלל. אמרו, אין אגרת רדיו, אין זה. אז נכון, אין אגרת רדיו, אבל יש אחרת. רק שם אחר. שם אחר, אה? שר התרת התחבורה מירי רגב, הגיע הזמן, לא רוצה את זה. נכון, זה לא קשור אלייך, וזה החלטת ממשלה. להכניס. אבל צריך לשנות. צריך לשנות, אבל כל הפחדנים האלה שלא רוצים לדבר על התאגיד הזה. 800 מיליון שקל בשנה. ולגברת בוטבול מהקריות, אין מה לאכול. 800 אלף בשנה. לכתבים, לעיתונאים. לא משנה עכשיו אם ימין או שמאל, למה אני צריך לשלם להם את המשכורת? למה אתם צריכים לשלם להם? בכוח לוקחים לכם. אין עכשיו, לא שילמו, ניקח, נעקל את הטלוויזיה. לא כמו פעם, הם משתכללו. הם לוקחים אוטומט מהרכב. הם לוקחים אוטומט מהרכב. אגב, לדעתי זה גם לא חוקי. אף אחד לא ישב על זה כי מי שאין לו רכב לא משלם. זה דבר מאוד. לא, זה גם אפליה. אבל בעניין הזה, הנה חברים, תראו לנו עוד פעם על המסך, אני חייב עוד שנייה את זה, לפני ההפסקה, 156 שקלים לוקחים לכל בעל רכב בישראל, ומעבירים את זה לתאגיד השידור הישראלי. אלה שעושים סדרות על רוצחים יהודים, או כל מיני דברים אחרים, זה מה שהם עושים שם. וגם אם היו עושים כל היום רק טוב ומצלמים פרחים וחיילים, גם אני לא רוצה לשלם להם, ואף אחד לא רוצה לשלם להם, והגיע הזמן לסגור את הביזיון הנוראי הזה. הגיע הזמן שם חברי הכנסת דגים, טפל גם בזה. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרתי, כותבת כאן אנה שיש לה שני כלי רכב, היא לא חלמה שהיא משלמת ישירות לתאגיד. את משלמת בכל מקרה, גם אם לא את אישית, זה מהכספי מיסים, אבל במקרה הזה זו את אישית, כן. פעמיים 156 שקלים את משלמת. ויצחק כותב, צריך לדרוש להוריד את הסכום שמורידים לנו עבור תאגיד השידור. לדרוש עד מחר, לא יורידו לך ועוד ועוד. חוצפה שאין כדוגמתה, כותבת אילנה
ולעזר בן ארוש. ואני חייב לומר לכם את הדברים האלה. אגב, מי שכותב לא תשלם, אז אפי גואטה מגיב לו, לא תשלם, אין טסט. אין רישיון, זה כל הקטע. אבל אני חייב לומר לכם, חברים, מה שיותר מרגיז אותי, אני אומר את זה ככה בלי להתבלבל, 95% מהציבור בכלל לא יודעים את הסיפור הזה. יותר. לא יודעים. 99%. הם ככה... עכשיו קצת יודעים יותר, אבל... עכשיו. לא שמעו על זה, לא ידעו בכלל. זה מה שקורה כאן בבית ישראל. זה שווה לבקש תגובה ממשרד התחבורה. יש נושא מאוד רגיש, מאוד מאוד רגיש, הנושא של חיילינו הנהדרים. הנה הסרטון של יוסי בעניין הזה. שלום בועז, שמי יוסי בוצ'רינסקי, ומדינת ישראל חייבת לעשות מאמצים כבירים כדי להחזיר את החיילים החטופים הדר גודין ואורון שאול משבי החמאס. מדינת ישראל יש מחויבות ערכית ומוסרית שהחיילים האלו יחזרו לבית של ההורים שלהם. מדינת ישראל יש יכולת ללחוץ על החמאס במישור ההומניטרי, לעצור את הביקורים של המשפחות של המחבלים בכלא הישראלי, לעצור את התנאים הטובים של המחבלים בכלא הישראלי. ולסיום, אני רוצה להזכיר את עסקת שליט, ש-15% מהמחבלים חזרו לעסוק בטרור, ושבע ישראלים נרצחו מעסקת שליט. צודק יוסי. קודם כל, מדינת ישראל חבה חוב לאותם חיילים שהיא שלחה לעזה. היא צריכה לעשות הכל בשביל להחזיר אותם. עכשיו, וגם רק למשפחות שלהם. חד משמעית. רק לנקודה שאני מכיר באופן אישי, ביקורי משפחות מחבלי חמאס בכלא הישראלי, פעם אחרונה שאני הייתי במשרד לביטחון פנים, הדבר הזה נפסק ונעצר. שום משפחה שמחבל מעזה חמאס לא נכנס לכלא ישראלי לביקורי משפחות. זה דבר שעצרנו אותו לחלוטין. אני מקווה מאוד שהשר לבט"פ או משטרת ישראל או שב"ס... לא... אבל בוא נמקד יותר את הדיון הציבורי. כי אני, כשאני רואה את הדבר הזה, אני תמיד מתעצבן ואומר, אמרתי את זה כבר פה פעם בתוכנית, שחוצים לך חייל, באותו רגע לך תיכנס, תחזיר אותו. לא משנה מה. משמעית. אתה לא יכול להשאיר חייל בשטח. חד משמעית. לא להיכנס לתסבוכות של שנים. אבל הנקודה, בוא נשים את הנקודה על השולחן. הנקודה אורלי כאן על השולחן, האם לשחרר מחבלים או לא. לעסקה כזאת. זה על השולחן? אני אומר, אנחנו, בואו נדבר על זה. בעיני מי זה על השולחן? זה הוויכוח הציבורי בעניין הזה. זה לא על השולחן, זה לא היה על השולחן, הוויכוח הציבורי, ועיקר גם מה שאומרים ההורים, הומניטרי, תמורת הומניטרי. כן, אבל זה אומרים בדרך, זה בינתיים, אבל הם מבחינתם... מבחינתם לעצור את החשמל, לעצור מסעיות, לעצור הכל. זה החידוש של ההורים. עד שיחזירו לנו את החיילים. מה? זה החידוש של משפחת גולדין, שהם לא באו לעומת משפחות אחרות, לא רוצה עכשיו לנקוב בשם. כן, אבל יש בגלל, אבל יש ויכוח. לעומת קמפיינים אחרים שראינו, תחזירו את הילדים הביתה ולשחרר המון המון מחבלים עם דם על הידיים. יש פה אמירה מאוד אמיצה של משפחת גולדין, צריך להגיד את זה. משפחת גולדין אומרת בצורה הכי ברורה, להפעיל את כל אמצעי הלחץ האפשריים על חמאס, ויש מנופים, ויש מנופי לחץ, מכירים אותם שר הביטחון לשעבר בנט. הם היו צריכים להביא לפה 10 ראשים שלהם. להכניס אותם פה ולהגיד להם, אתם לא משחררים כולכם, לא חוזרים. אתה זוכר את התמונות של הטרקטור שמראים את המחבל בגבול הרצועה? בוא, אז אתה זוכר את התמונות שהשמאל הישראלי הזדהק, מה עושים? אתה זוכר שהוא ירים את הגופה של המחבל? וזה מה שבנט אמר, והוא צדק, להחזיק גופות מחבלים ולנסות ליצור מיקוח עם חמאס. אבל אז כל ארגוני השמאל... זו אוזלת יד של המדינה בצורה שקשה בכלל, אי אפשר להסביר. צריך להפעיל את כל המנופים, לצערי אני אומר מהיכרותי, הדלה מאוד. את בני גנץ כרמטכ"ל, לא הוא יחזיר את הילדים הביתה, בטח לא על ידי מנופים, על חמאס. קודם כל, שישמור על חיילי גולני. טוב, אמיר אברמזון שלח לנו גם הוא סרטון. בואו נספיק עוד כמה שאפשר עד סוף התוכנית, הנה. ערב טוב, בועז. רציתי לשאול מה דעתך על כך שישנם פרסומים בארצות הברית ואפילו באום, שלכאורה גבי אשכנזי, שר החוץ של מדינת ישראל, מטרפד את ההכלה, שהיא בעצם הסיבה שבגינה הליכוד יצא למערכת הבחירות, וזה בעצם סיסמת הבחירות. האם יש טעם להמשיך ולהיות עם החבר'ה האלה, כאשר יש שר משפטים, שחוסם כל אפשרות לטפל בנושא הממד החמישי. תודה וערב טוב. טוב, אולי ההכלה של אשכנזי זה כמו שהיה כתוב כאן, עם חף, לא עם חטא, אבל זה כן. לא, זה לא ברור בכלל מה קורה משום צורה שהיא, לא לגבי עסקת המאה, לא לגבי ההתחייבויות של גנץ, ההתחייבויות של אשכנזי שהולך מאחורי הגב, מדבר באום.
מה זה צריך להיות. זה לא קשור, אגב, לנושא של היועץ המשפטי, זה צרה על צרה על צרה על צרה על צרה, והמימד החמישי איכשהו קשור לזה, כל העניין עם היועץ המשפטי, סופו של דבר, הכל קשור גם לאשכנזי, אם מחזירים את זה לפרשת הרפז, זה גם אשכנזי. זאת אומרת, יש כאן יד רוחצת יד, רוחצת יד, רוחצת יד, אנחנו במצב שאין לנו ברירה במדינת ישראל, אנחנו רוצים עכשיו ממשלה בגלל שצריך לכאורה, שורה תחתונה, אנחנו צריכים להכיל ריבונות, בלי קשר לתוכנית טראמפ, בלי קשר לכלום, אם צריך בינתיים בקעת הירדן, כי זה מה שהתחייבו, להכיל ריבונות בבקעת הירדן כשלב ראשון, ומשם להמשיך. בהקשר של אשכנזי, צריך לומר בצורה הכי ברורה שיש. כן, הוא צודק. אם לא יהיה ריבונות בקדנציה הזאת, וזו הבטחת ראש הממשלה, אז צריך ללכת לבחירות. ואם מי שמסכל את זה, זה שר החוץ ושר הביטחון שלך, אז צריך ללכת לבחירות, למרות שהיום שמענו מנגינות אחרות מגנץ. ראש הממשלה הלך למהלך הזה בשביל להביא את החוק, דיברנו על זה בתחילת התוכנית, כמה זה דבר חשוב, כמה זה דבר חיוני, כמה זה דבר נכון, מוסרית, ערכית, ביטחונית, ולכן צריך לעשות את זה. ואם לא עושים את זה בגלל אשכנזי או בגלל גנץ, שילכו לבחירות, ובואו נראה את התוצאות בקלפי. טוב, אני בעניין של גנץ, של אשכנזי, אני לא מאמין לכלום עד שהאיש לא יחשוף את הקלטות, שאני מכיר. עד שהוא לא יגיד לבית המשפט, אני מוותר. על החסינות? על ה... לא, לא, לא חסינות אני מוותר על דרישתי לא לפרסם את הקלטות. הוא ומנדלבליט יחד. ניגוד העניינים, אני לא מאמין לו. אומר את האמת, אני לא מאמין לו. למי שיתנהל כפי שאני יודע שיתנהל, אני לא מאמין. אומר את האמת. תוציא את זה לציבור, שהציבור ישפוט. כל פעם שעולה לי אשכנזי, עולה לי המנדלבליט. כל פעם שעולה לי מנדלבליט, עולה לי אשכנזי, וגנץ כאן. הכל שם קשור ביחד, מי שמכיר את החבילה הזאת. הכל קשור, לא מאמין. שחררו את זה לציבור, חברים, ואז נתחיל אולי קצת להאמין, אבל אז אתם יודעים מה יקרה, אתם פשוט לא תהיו בפוליטיקה. ולא אתה תהיה בתפקיד שלך, מנדלבליט, וכו' וכו' וכו'. ואמיר אברמזון מקבל כאן חיזוקים מהציבור, שאוהב את השאלה שהוא עילה כאן, שאלה חשובה מאוד, כותב אופיר יצחקי, וציפורה ראיתי שמפרגנת לו על השאלה, וזה יפה לראות שצופים מפרגנים אחד לשני על הדברים שמעלים כאן. אז תודה לכם שאתם מפרגנים לאחרים. זו מטרת התוכנית. בואו נעבור לסרטון של יוחאי. ערב טוב בועז. אז למה לדעתי אנשים לא שמים מסכה? כי הם חושבים שהקורונה נמצאת אי שם באיזשהו מקום וזה לא יגיע אליהם. אז אני רוצה להגיד לאותם אנשים, חברים, שנייה, זה מדביק את כולנו. שימו מסכה ואל תהיו אדישים. אוהב אתכם. סיום יפה, סיום יפה, לשים את המסכה. רק היה צריך להגיד, אוהב אתכם דקל וקנין, ובכלל זה היה... כן, בסדר. זה היה בימוי יפה. תשמעי, אבל אני לא רוצה, אני לא אפרט מקומות שאני הסתובבתי בהם, וראיתי כמות של אנשים ללא מסכות, לא רוצה לפגוע בעסקים. מקווה שזה לא בהפגנה של הקריים מיניסטר. לא, אין שם כמות של אנשים, זה בדיחה. אבל אני אומר, באמת, במקומות עסקיים, כשאתה רוצה מצד אחד לראות את העסקים משתקמים, מצד שני אתה רואה את הציבור מגיע רבים ללא מסכות, אתה גם לא רואה בדיקה. היום נכנסתי לאיזה קניון, אף אחד לא בדק לי חום, לא שום דבר. אני רק מעצבים, יש לי חום, אף אחד לא בודק אותי. לא יודע, לא, באמת, אני לא... צריך. אני חייב להגיד בנושא, אז לא רק שהוא צודק, מה שמעצבן אותי, באמת, אני גם כותבת על זה בזמן האחרון, אתם לא מפחדים להידבק, אתם לא קבוצת סיכון, הכל בסדר. תחשבו על אנשים אחרים. זאת אומרת, ערבות הדדית, הנה זה הדבר הראשון. אתם לא יודעים אם אתם חולים, אתם לא יודעים אם מישהו אחר חולה. שימו את המסכה, תשמרו על אנשים אחרים, תשמרו על עצמכם, אם אתם יכולים להימנע מהמקומות הצפופים, לא לעלות במעלית, לעלות ברגל, כל דבר שהוא, ואל תפקדו להעיר לאנשים. אתם רואים מישהו בלי מסכה שנמצא בסביבה מסוימת, תגידו לו, תקשיב, אנחנו מבינים, אבל תכבד אותי. תכבד אותנו, תכבד, זה בסדר. זה בסדר, זה רצוי, זה חשוב. זה יכול להציל חיים. המספרים עולים, מספרי הנדבקים עולים. מה שלא עולה זה מספרי המונשמים והמספר של החולים הקשים, אבל עדיין, שמבינים את הקטסטרופה הכלכלית שקרתה פה ושהתרחשה, ואנחנו עוד נתעורר אליה עוד זמן, אנחנו לא רוצים לחזור לשם. וזו האחריות הציבורית של האנשים שמנסים להישמר, ששמים מסכה, שהם שומרים על מרחק, שמנסים להישמר במגע, בשביל לא לפגוע באנשים כלכלית. דיברת מקודם על זה. זה האתגר הכי גדול של ממשלת ישראל, לטפל בעצמאים, לטפל בעסקים שקרסו. ואם נחזור עוד פעם לאותה סיטואציה, המצב יהיה מאוד מאוד בעייתי. כן, זה אב אחרי מוקודבת, צודק מאוד, כל הכבוד ליוחאי עזרא, שהוא חבר מועצת צפת. וצודק, אנשים מזלזלים, כותבת שלי מושנברג בעניין הזה, ובהחלט חברים, חובה חובה. ומי שקצת לא מבין את המשמעות של העניין הזה, תעשו בגוגל
אלי ביר, איחוד הצלה פלוס האולפן הפתוח, תראו מה איש עבר, אתם תשימו מסכה שנים, לא יום אחד, כדי שתבינו מה זו הקורונה הזאת. טוב, בואו נסיים חברים עם הטרור המושתק, שהחזרנו לאחרונה, הוא קיים כל הזמן, אבל אנחנו ככה מדי פעם מעלים אותו. אתה יודע למה הוא מושתק? הנה הטרור המושתק. 24 שעות האחרונות, ערבים השליחו בקבוק תעבירה לעבר רכב בירידות של חומש, ערבים השליחו בקבוק תעבירה לעבר רכב סמוך לכיכר אינבוס. כוחותינו ירו ברגלו של מחבל שהשליך בקבוק תעבירה באזור דיר אבו משל, שזה באזור גזרת נווה צוף, מי שמכיר. נזק לרכב שפגע בחסם אבנים סמוך לדיר בלוט לכיוון בית אריה, גם זה אותה גזרה שם שקרובה למקום. ונזק ל... למה הורדתם? נזק לשמשת רכב בפיגוע אבנים בכביש 446 סמוך לדיר קדיס. ואנחנו מדברים על לפחות 14 פיגועים שבוצעו ב-24 השעות האחרונות. תודה גם להצלה יוש. רציתי להגיד שהוא מושתק, כן, קליטה. שיש בעיה של קליטה, דיברנו על זה. אז בגלל זה, תודה, לא שומעים, זה מושתק. אבל בלי צחוק. אין קליטה לחברי הכנסת בראש לטפל בזה. אין זה, אין קליטה. צריך לטפל בזה, ולפחות 50% מהמקומות שציינת פה זה מקומות ללא קליטה. זה מצחיק, אבל זה באמת לא מצחיק. לא, הרבה מהמקומות שם הם ללא קליטה, צריך לומר, אבל מה שמשותף כאן, לכל ה... כאן לא כתוב כתוב, אבל יש 14 לפחות פיגועי אבנים. מה שמשותף לכל מה שאתם רואים כאן, ערבים. ערבים, זה מה שמשותף. מחבלים, ערבים, זה מה שמשותף. מחבלים. ואת זה לא יכתבו בשום מקום. היום מישהו אמר לי, כתב לי, אני לא הספקתי ככה להיכנס ולבדוק בעצמי, אבל הוא הראה לי תמונת מסך. הוא כתב בגוגל פיגועי אבנים, משהו כזה. מה עולה בגוגל? יהודים, יהודים, יהודים. אין, זה לא כאלה. יהודים ש... כלום. זה כלום, לא קיים. הם מוצאים פוסט. כל יום יש להם 20. דרך אגב, שאני כותב לפחות 14, זה המידע שאנחנו קיבלנו. יש הרבה יותר. הרבה יותר. היו ימים שעבדנו קשה יותר, היו 28, 30. אתה יודע מה הבעיה? שאין להם לאן לדווח. חוץ מערוץ 20-04-04, אין להם לאן לדווח. אנשים לא שמים את זה. בישראל, עיתונאי, צריך להתקשר ולברר ולבדוק. בטח שזה... ולהביא את המידע לציבור שקורא אותו... ואני תמיד ממליץ למי שלא אוהב את מה שמשדרים מכאן שהוא רואה, פשוט לא לצפות, תצפה במה שאתה אוהב. הם לא אוהבים אותנו, תצפו גם משהו אחר, כל אחד שיצפה מה שהוא אוהב. נועם סלע, תמיד כשאני מדבר על טרור המושתק יוצא לי סלע. לא יודע למה זה קורה, אבל תודה רבה. תודה לכם. סבי זהירות הביתה, גם את אורלי רפפור, תודה רבה גם לך. תודה רבה. תודה לכם הצופים, תודה לניר ברקת שלקח כאן משימה לטפל בעניינים. אנחנו כאן נהיה איתכם גם מחר עם האולפן הפתוח, עם השאלות שלכם והבקשות שלכם. מנבחרי הציבור. המשך, לילה טוב, צפייה מנה מירושלים. לילה טוב.